אני רוצה לספר לכם על מישהי שהגיעה אליי כשהיא סובלת מניתוק כבר שנתיים. בחורה צעירה, מתבגרת, ולרוב אני לא מקבלת אנשים שמעל שנה הם נמצאים בתחושה של הניתוק באופן לא מטופל, אבל היא הייתה שנתיים בניתוק ביחד עם טיפול. והגיעה אליי לתהליך, ובאמת ברגע שהיא הגיעה אליי כבר ישר זיהיתי מה שהיא חובה מאוד מאוד פשוט לטיפול, ובאמת צריך רק לטפל בו בצורה הנכונה. ועשינו תהליך, באמת יצא מהניתוק. ובסרטון הזה אני רוצה לספר לכם מה היה לה, מה עשינו ואיך היא יצאה מזה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר דדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לספר לכם על מישהי שהגיעה לבחורה צעירה מתבגרת שהגיעה אליי עם דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ממש תחושה של הניתוק. ובמשך שנתיים הייתה מטופלת ועדיין הניתוק לא נעלם. באמת הייתה איזושהי הקלה, אבל הניתוק לא נעלם. ואז היא מצאה אותי במקרה ביוטיוב, והיא דיברה עם המטפלת שלה ושיתפה אותה בזה שהיא רוצה לדבר איתי, שיכול להיות אולי שאני אוכל לעזור לה. באמת המטפלת אמרה לה אין בעיה, באמת ככה זה בסדר גמור, מה שיעשה לך טוב. והיא הגיעה אליי וככה קודם כל ניסיתי להבין איך שנתיים בחורה צעירה, בעיקר בחורה מתבגרת, בגיל ההתבגרות, באמת מי שסובל מזה יכול צ'יק צ'ק להיעלם, רק צריך באמת לתת לזה את המענה הנכון. והבנתי שהמטפלת של המטפלת באמת מאוד מאוד טובה, פשוט היא מטפלת רגשית, היא לא נותנת לה כלים להתמודד עם חרדה, בסופו של דבר מדובר על חרדה, היא לא נותנת לה כלים לעשות במהלך היום-יום, זאת אומרת והיא עוזרת לה בפן הרגשי, אבל יש עוד משהו שצריך לעשות, ובנוסף צריך לטפל בחוויה הטראומטית שהתחילה את זה, בעצם ההתקף ניתוק הראשון, והמטפלת שלה לא נותנת מענה לכל זה. ופה באמת אני יכולה לשתף ככה רגע באופן אישי, הייתי באיזושהי דילמה, האם לקחת אותה לתהליך אליי, האם להגיד לה לשלב, זה עמוס מדי לשלב שני מטפלים, או פשוט להגיד לה להמשיך ואז מה לעשות. ואמרתי לה, תראי, קחי את הקורס הדיגיטלי, תיישמי את הכלים ותמשיך את הפגישות עם המטפלת הרגשית שלך. כי גם באמת הייתה איתה שנתיים בתהליך, יש איתה חיבור טוב, זה נשמע שהמטפלת באמת מאוד מאוד טובה, פשוט המטפלת לא מטפלת בשיטות שהיא צריכה כרגע, זאת אומרת היא לא עושה את הדברים שכרגע אותה נערה צריכה כדי שיעזרו לה. והספק שלי היה אם אחרי שנתיים, ההתלבטות באמת אם אחרי שנתיים היא באמת תפתח את הקורס ותעשה את התרגילים. האם היא תתמיד בזה? שם היה הספק שלי. כי הקורס אפשר גם לעשות בלי טיפול תומך רגשי. פשוט השאלה האם היא תפתח והיא תעשה. ופה ככה הצגתי לה את הדברים ואמרתי לה, תראי, אני כן ממליצה לך להישאר למטפלת שלך מכיוון שכבר עשית איתה איזשהו דרך וכבר יש ביניכם חיבור. עם זאת יש כמה דברים בנוסף שצריך לעשות. ואני לא יודעת אם יהיה לך נכון לקחת עוד מטפל, לאו דווקא מבחינה כלכלית, שזה גם כמובן מרכיב חשוב, אלא גם מבחינה רגשית, אם זה לא יותר מדי. זאת אומרת, להיפגש עם שני מטפלים בשבוע זה המון, ולעשות שבוע זה לא כל כך יעיל, זה לא ייתן תוצאות טובות. ולכן אני באמת בהתלבטות, ואמרתי לה, אני חושבת שהדבר הכי נכון יש, תקחי את הקורס הדיגיטלי המלא, ובאמת תעשי אותו, באמת תעשי בשיא הרצינות, תקחי אותו ברצינות. ואמרת לה, תקחי את הזמן, תחשבי על זה, תראי האם את מסוגלת באמת להתחייב לעשות את זה. עכשיו למה אני אומרת, תראו, בני נוער באמת, מי שלוקח את הקורס יכול צ'יק צ'ק לצאת מזה, ממש. הבעיה עם בני נוער שהם הרבה פעמים מסתכלים על זה כמו איזה שיעורי בית, ואני המורה שלנו למתמטיקה, ואנחנו לא במסגרת הזאת, זה לא, אתם לא חייבים לעשות, זה פשוט כדי לעזור לכם, אם אתם לא רוצים לסבול ממה שאתם סובלים ממנו. ולכן ככה אני גם תמיד אומרת, שימו לב, האם אתם יכולים באמת להתחייב ולעשות, כי יש לכם שם את ההסבר בדיוק מה לעשות. והאמת שהיא פשוט נערה מאוד מאוד אינטליגנטית וחכמה ואחראית, ובאמת לקחה את זה לתשומת, היא הבינה, היא חשבה על זה, התייעצה גם עם ההורים שלה, והם החליטו לקחת את הקורס, ולקחה את הקורס, ובאמת עשתה את הדברים, תוך כדי שהיא ממשיכה תהליך עם המטפלת שלה, וככה יצאה מהניתוק. עכשיו, איך אני יודעת? הרי במהלך זה שהיא עושה את הקורס, עושה את זה לבד, היא לא מדברת איתי. כמה חודשים אחרי זה היא שלחה לי שאלה. היא שאלה אותי לגבי איזה חלק בקורס וזה, והיא אמרה לי, האם לעשות ככה? זה התייעצה איתי לגבי איזה משהו, ואמרתי לה, כן, אין בעיה, תעשי את זה, עניתי לה. ואז שאלתי אותה, רגע, ומה איתך כרגע? רק תעדכני אותי, מה המצבך, כדי שאני אדע אם רלוונטי לך התרגיל הזה, החלק הזה במצב שלך עכשיו. ואז היא אמרה לי, אני כבר לא מנותקת, יש לי לפעמים מדי פעם התקפי חרדה. אמרתי לה, יופי, מעולה. את
בדיוק בתהליך באמת זה. עכשיו, מדי פעם, גם מדי פעם הזה, זה באמת, מדי פעם שמגיע, היא בדיוק הייתה ממש בחלק ג' שזה ממש כבר לקראת הסוף, לטפל פשוט בחוויה הטראומטית ברמת התת מודע, ואז לשחרר קדימה. וכמובן גם דיברתי איתה אחרי זה, ושאלתי אותה מה קורה לך עכשיו, והיא אמרה לי, אני מרגישה הרבה יותר טוב, הכל טוב איתי, היא גם הייתה בדיוק כבר לקראת משהו מאוד מאוד חשוב בלימודים, אני לא זוכרת איזה מסיבת סיום, היה שם איזשהו משהו מאוד מאוד מרגש עבורה, וככה היא שיתפה אותי בזה שהיא מאוד מתרגשת וכמה כיף לה, והיא חזרה לחיים שלה, ותראו זה מטורף, זה שנתיים, באמת שנתיים שהייתה בטיפול, והמטפלת באמת הייתה מהממת. היה להם חיבור טוב לפחות, אני לא מכירה את המטפלת באופן אישי, אבל ככה, ממה ששמעתי ממנה, שאלתי אותה על המטפלת כדי להבין האם אולי יש חוסר חיבור עם המטפלת, אולי לא סומכת על המטפלת, אולי המטפלת לא כזו מקצועית, באמת מטפלת מהממת. העניין שהיא מטפלת רגשית, ואותה נערה הייתה צריכה, בנוסף לטיפול הרגשי, כולנו צריכים טיפול רגשי, בנוסף לזה היא הייתה צריכה כלים פרקטיים להתמודדות עם החרדה, עם המחשבות, עם זה בעצם דברים שיעזרו לה ליישם גם ביום יום, ולטפל בחוויה הטראומטית ברמת התת מודע, וזה בדיוק מה שהקורס הדיגיטלי נותן, וזה מדהים, כאילו תראו איך ממש אחרי שנתיים של סבלה מניתוק, ממש בכמה חודשים בודדים, טק, אחרי שנתיים של סבל, פתרה את זה וחזרה לחיים שלה. אז אני מקווה שהסיפור הזה נתן לכם תקווה שגם אחרי שנתיים של ניתוק עדיין יש מה לעשות, לא צריך לראות שחורות וכבר להספיד את החיים שלנו ולהגיד זהו נגמור לי החיים וזה, לא צריך כבר לקבור את עצמנו חיים. באמת שיש מה לעשות ויש הרבה דברים, וככה זה רק עוד סימן שתראו אחרי שנתיים, היא לא הרימה ידיים והמשיכה לחפש מה יכול כן לעזור לה. אם הסרטון הזה עזר לכם, נתן לכם תקווה אפילו קצת, תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ונוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!